ושבוע טוב. שלום לך, חנה סרגון, מורתי, אהובתי. פסח הגיע. הגיע. עברה שנה. עברה שנה. כל כך יפה בחוץ. האביב הגיע. האביב הגיע. בחג הפסח קוראים חג האביב. הכל מתחיל לפרוח. החגים ביהדות יש להם משמעות מאוד מיוחדת. כל חג והמסר שלו. מסכימה איתך. ופסח זה חג שיש לו מסרים מאוד מאוד מיוחדים. בחג הפסח אנחנו מספרים סיפור שמספרים אותו כבר 3,370 שנה. מה זה? שואלים את השאלה, למה אותו... ולא שכחנו את זה. בוודאי, למה לא אותו סיפור כל הזמן חוזר על עצמו? הסיפור הזה הוא סיפור שגורם לזה שאנחנו קיימים. ג'ונתן סאקס, שהוא היה הרב הראשי של בריטניה, היום הוא איש מוביל ביהדות, מלמד, מרצה, הוא הרב היחידי שנכנס לוותיקן לקרוא את הספרים העתיקים, הוא מכובד בכל העולם והוא גם לורד. והוא מדבר בדיוק על הנושא הזה, איך מספרים את אותו הסיפור כל פעם מחדש. ומה הוא אומר? לא משתנה. לא משתנה. הוא אומר, תראי, אנחנו חיינו כולנו במצרים. מצרים היה מרכז העולם בזמן הקדום. נכון. שם הייתה התרבות של המספרים והכתיבה, וכל ה... היה שם יאור והיה מים ורווחה כלכלית. זו הייתה אמריקה של היום. היום לא נשאר שום דבר, חוץ מהפירמידות ואנשים מתים. הפרעה שהוא חנות. איך זה קרה שמכל התרבות הזאת לא נשאר שום דבר, ואנחנו, שהיינו שבט של עבדים, מספרים את הסיפור. והרב ג'ונתן סאקס יש לו הצעה. הוא אומר, לדעתי הסיבה היא שאנחנו קיימים היום, כי את הסיפור הזה אנחנו מספרים כל דור ודור. ובכל דור אדם רואה את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים היום. הסיפור הופך לרלוונטי, והוא ממשיך, המסורת הזאת ממשיכה דרך הסיפור. עכשיו, יש עוד אדם מעניין שבדיוק מתלבט באותה בעיה, מספרים את הסיפור כל הזמן מחדש, שמו מיכה גודמן, והוא פרופסור באוניברסיטה בירושלים. והוא אומר שהסיפור הזה הוא מאוד מאוד מיוחד. זה לא סיפור שהיה בעבר, זה סיפור שלא מתאר מציאות, זה סיפור שיוצר מציאות חדשה. הסיפור הזה של יציאה מעבדות לחירות, כל פעם הופכת להיות חדשה. הכושים במסע שלהם מעבדות לחירות השתמשו בסיפור הזה. בכל מקום בעולם שיש עבדות היום ויש עבדות היום, מספרים את הסיפור. כן. עכשיו, מה אני הייתי רוצה לעשות איתך היום? לדבר קצת על העניין הזה של ה... סדר, ואיך אנחנו קוראים את האגדה כמסע מעבדות לחירות. Okay. אין לי זמן לכל הסדר, okay. אבל כמה נקודות שמחוברות okay. אלינו. לפני שנתחיל, יש לי שאלה בשבילך, שזו okay. שאלה ששואלים אותי כל שנה. אני, בגלל שאני באתי פה לפני הרבה שנים, וככה למדתי וככה אני יודעת, שכל ישראלי בגולה, אחרי 5 שנים, אני לא יודעת אפילו מאיפה זה בא, אני זוכרת, זה מה שלימדו אותי בבית אחרי 5 שנים, צריך לחגוג את החג פעמיים. מכיוון שזה בא שמחומות ירושלים, שהם לא היו מספיקים, או צריכים, לא ידעו בדיוק מתי החג נכנס, זה מה שאני יודעת. זה המנהג. אוקיי, זה המנהג, שחוגגים את זה אז פעמיים. אז אני רגילה לחגוג את חג פעמיים, גם את הסדר, הכל מההתחלה. אבל יש מסביבי גם אנשים אחרים שאומרים, עוד הפעם, צריך לחגוג את זה עוד הפעם, עוד, you know, כאילו, מה אני יכולה להסביר? אני יכולה להגיד לך שההלכה, יש דווקא הלכה בעניין הזה. אוקיי. אדם שיש לו רכוש בארץ, אם יש לו בית בארץ, והוא תושב הארץ, לא צריך לחגוג את זה פעמיים בשנה. אני יודעת שהיו כאן שליחים, ובמקרה חבר טוב שלי, שהוא אדם מאוד שומר מסורת, והוא חגג פעם אחת. עכשיו, אני אומרת, אני חיה כאן עם ילדיי ומשפחתי, אני חוגגת גם כן פעמיים, כי זה מנהג הארץ. וכמה שחוזרים על הסיפור הזה, ואם הוא נעשה, הסדר נעשה בצורה כזאת, שיש שאלות ויש תשובות, אז אנחנו רק מרוויחים.
רק מרוויחים, והם בשלים לשני סדרים. לא, לא, עושים את הסדר השני גם שנוכל לאכול מה שנשאר מהסדר הראשון. אוקיי. הרי אנחנו עושים כאילו שאין מחר. עכשיו, מה שהייתי רוצה לעשות, אין לי הרבה זמן, קצת לדבר על העניין הזה של הסדר. מעניין שהסיפור נקרא יציאת מצרים. למה זה נקרא יציאת מצרים? הרי קרו דברים מדהימים, קיבלנו את עשרת הדיברות. כי יש מדרש שאומר שיצאנו, אלוהים הוציא אותנו ממצרים, ואנחנו צריכים להוציא את עצמנו מעבדות לחירות בכל דור. עכשיו, הסדר, יש בו סימנים של מה אדם עושה כשהוא נמצא במצב שהוא לא עבד, שהוא אדם שיש לו חירות. אז נתחיל בדבר הראשון. אוקיי. האגדה מתחילה בגנאי. אוקיי. מתחילה, עבדים היינו במצרים, הלחמניה, ואחר כך היא עוברת בסוף האגדה, אנחנו גומרים בשנה הבאה בירושלים. אוקיי. מתחילים עם העבר, ובסוף האגדה יש את העתיד. בין העבר והעתיד יש מסע. והמסע הראשון שאני אקח אותך אליו, איך אני יודעת שאדם הוא חופשי? כשהוא יכול לשאול שאלות. הדבר הראשון שאנחנו מלמדים את הילדים שלנו בסדר, שאפשר לשאול שאלות. וחשוב לשאול שאלות. כשאדם פוגש את עצמו ושואל שאלה, הוא מתחיל במסע לחופש. יש פרשנות מאוד מעניינת על פרעו שאמר, אבא נתחכמה, בואו נהיה יותר חכמים ונהרוג ונשאבד את עם ישראל. שאלו חזל, מה הוא צריך להיות חכם? הוא יכול להרוג את בני האדם, הוא בסך הכל המלך. אבל במילה נתחכמה יש סוד. יש שמה את השורש של כוח של מה. מה זה חוכמה? זה אדם שמתחיל לשאול שאלות, ופרעו ידע שאם יש עם שיש לו תרבות של שאלות, הוא יגיע לשאלה, למה אני צריך להיות עבד? הייתי רוצה להתחיל איתך, דווקא בשאלה הראשונה, שבה אנחנו מביאים את הילדים שלנו לסדר, והשאלה הראשונה, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? האגדה כתובה ביחיד, חוץ מכמה מקומות שזה ברבים. יש לנו שני חלקים לאגדה. יש לנו את ההיסטוריה של העבדים יצאו ממצרים, ובכל דור ודור אדם רואה את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. אז השאלה הראשונה, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? מה נשתנה אצלי הלילה הזה מכל הלילות? למה היום הזה הוא שונה? ואנחנו מתחילים בשאלה הראשונה, שבכל הלילות אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה לא מצה. מה זה חמץ ומה זה מצה? חמץ זה כל הדברים שקשורים לגאווה, לאיגו, לרצון של דברים שאין להם שום משמעות, גאווה. מה זה מצה? מצה זה לך, זה קמח ומים, זה פשטות, זה התבדלות, זה כל הדברים שאדם זקוק להם כדי להיות אדם חופשי. עכשיו, מה עושה החמץ? החמץ אין לו שום ערך מעצמו, אבל הוא יכול להפוך את המצה לעוגה. מה אנחנו לומדים מזה? איך אדם חופשי חושב? איך הוא רוצה לחיות את החיים שלו? הוא צריך לדעת את ההבדל בין הדברים החשובים בחיים, הדברים שגורמים לך להיות אדם טוב, להיות אבא טוב, להיות בעל טוב, להיות יהודי טוב, להיות... כל הדברים הטובים נמצאים במצה. וכל הדברים המנופחים, שאין להם שום ערך, הם החמץ. אז כשאנחנו מנקים את הבית מכל החמץ, אנחנו שוכחים שבעצם יש לנו עוד עבודה.
והעבודה הזאת היא לנקות את החמץ מהנשמה. לעשות שלום, לעשות חשבון נפש, ולזרוק את החמץ, ולהתחיל... זה צריך לעשות כל הזמן, לא צריך לעשות לפסח. כל הזמן, כל הזמן. אבל בראש השנה את מחליטה מה את עושה. כן. בפסח יש לך 6 חודשים, את זורקת את החמץ. וחז"ל מדברים על החמץ כיצר הרע. כל הדברים, אז לקראת הפסח, כשמנקים את הבית מהחמץ, צריך לנקות את הבית מהחמץ הזה. וזאת השאלה הראשונה. האם אני יודע מה זה חמץ? חמץ משאיר אותי במקום של עבדות. המצה, יש לה שתי שמות במקרא. לחם עוני, הלחמניה, ולחם חירות. במצרים, כשהם אכלו את זה, זה היה לחם עוני. כשהם לקחו רק את המצה ויצאו למדבר, זה היה לחם של חירות. עכשיו, אני רק נותנת דוגמה של שאלה אחת, אבל עצם המעמד הזה, שאדם ששואל שאלות, שמאמין שבתוך העולם הזו, בתוך העולם הזה אין לו את העבדות שהייתה קיימת במצרים, אבל כולנו משועבדים לכעסים, לכל מיני אלבונות. זה הצעד הראשון. עכשיו, אני עוברת לצד אחר לגמרי, וזה הצד של 4 הבנים. הבנים. יש לנו 4 בנים, yeah. יש לנו 4 כוסות של יין, ויש לנו 4 שאלות. מספר 4 הוא מאוד משמעותי. ברכת הגומל, כשאדם אומר את ברכת הגומל, הוא אומר את זה על 4 דברים. על מחלה, על מאסר, על מאסר ועל כמעט תאונה ומוות. ואנחנו 4 דברים אומרים, 4 שאלות, 4 בנים וארבעה לשונות של אחרות. אז מה המשמעות של 4? עכשיו, 4 יש את, כשקורה לך משהו, אסון או מחלה או בית סוהר או מלחמה, את אומרת ברכת הגומל אם את יוצאת. אם לא נגרם לך נזק, אם יצאת מעבדות, בעבדות היו אסירים, יוסף היה בבית סוהר, היה רעב, הייתה סכנה, 4. יש עוד מדרשים בבראשית, 4 רוחות, 4 נערות, לא ניכנס לזה. אני רוצה לעבור מהשאלה למצב של 4 בנים. רשע, תם, שאינו יודע לשאול, ותם, חכם, רשע ושאינו יודע לשאול. 4 בנים. 4 בנים שואלים 4 שאלות. כל שאלה יש לה תשובה משלו. מה המסר של 4 הבנים והתשובה לכל אחד? שכולנו ממשפחה אחת, וכל אחד מאיתנו יכול להיות במקום אחר. מה עוד סימן של חופש? שאתה יכול להכיל את האחר. מה שנקרא באנגלית פלורליזם. אנחנו לא זרם אחד. נכון. אנחנו לא רק חלק אחד, אנחנו כולנו יחד מהווים. אמר אלי ויזל דבר מאוד מעניין, הוא אמר, כשיש לנו שאלות, אנחנו מאוחדים. כשיש לנו תשובות, אנחנו לגמרי מפוזרים ומפורדים. וארבעת הבנים, יש שם דבר מאוד יפה, הישיבה שלהם, אחד עוזר לשני, החכם יושב ליד הרשע. כי הרשע ישאל שאלות שרק חכם יכול ליהנות. ושאינו יודע לשאול, אולי הוא זה שלגמרי לא רוצה להתעסק עם יהדות. הוא אומר, אתם יודעים מה? לא מעניין אותי. ואתם, אולי הוא זה שיש לו יכולות מוגבלות, צריך לדבר איתו בדרך האחרת. עכשיו, מה אנחנו לומדים? למה זה יושב בסדר? למה אנחנו קוראים את זה בסדר? ואנחנו מקדימים ואומרים את הברכה ברוך המקום, שנתן לי 4 בנים ולא בן אחד. ויש חז"ל, מדרשים ופירושים שאומרים שאולי זה אדם אחד, שבחייו, במסע שלו ביהדות, הוא פעם חכם ופעם הוא רשע, ופעם זה לא מעניין אותו, ופעם הוא מחליט שהוא לא רוצה, לא מסוגל להקל, אבל זה גורם לאדם חופשי
לשאול שאלות. לשאול שאלות, לקבל את האחר ולהכיל את האחר ולהבין שכולנו נבראנו בצלם האלוהים, וכולנו יש לנו זכות, וזה אחד הסימנים של החופש. החופש מלמד אותנו שאנחנו כולנו באים מאותו מקום, ולכל אחד מאיתנו יש את השפה שלו, את השאלה שלו, את המקום שלו. ואם אני אדם חופשי, האחר לא מפחיד אותי. להפך, אני מקבל אותו. ואני נורא אוהבת את מה שאמר אלי ויזל. הבעיה, כשיש לך תשובות ואתה בטוח, אתה לגמרי במקום אחר. כשיש שאלות, יש דיאלוג. והדיאלוג הזה מביא אותנו ביחד. וכל הסדר הזה הוא מקום של שאלות ודיאלוג, והוא מיועד לילדים. אז ארבעת הבנים, לדעתי, יש גם את זה בשאלה הרביעית, כולנו יושבים מסובין. מה זה מסובין? מסביב. מה זה מסביב? ביחד. לא רק ביחד. לא רק ביחד. אין שום מקום, כולם שווים סביב השולחן. ואף אחד לא יושב בראש השולחן. כולנו מסובים מסביב. והמילה חג היא חוג. מסביב כולנו שווים בחג הזה. ואם המסע הזה של מאחרות לעבדות, אז זה מסע שבו יש לכולנו מקום לסדר האישי שלנו. המילה סדר היא מאוד מעניינת. סדר זה סוד, ד' זה דרש, וריש זה רמז. זה מסע סודי כזה שכל מקום, בכל מקום בן אדם יכול לעשות את הסדר שלו. אני כל פעם מתפלא שהארוחה הגדולה הזאת שהיא סדר, מה זה קוראים לה סדר? למה אנחנו קוראים לה ארוחה הזאת סדר? למה סדר? מה עושה אדם חופשי? הוא מסדר את החיים. יש לו סדר עדיפויות. והסדר הזה, בתוך הסדר הזה, הסדר שלי הוא לא הסדר שלך. אם את ניקית את הבית מחמץ, והבית נקי מחמץ, נחשי מה? כולם יושבים סביב השולחן, ואת קיבלת את המסר שלך. את החלטת מה זה שאת רוצה, מה זה החמץ שלך שיוצא החוצה. Okay. עכשיו, הייתי רוצה לעבור איתך, אולי תפתחי איתי ביחד, דווקא את השורה הזאת שלדעתי, היא הכי מעניינת, ואולי על זה אנחנו יכולים קצת לדבר, להפוך את החג ליותר רלוונטי. בכל דור ודור, אדם, חייב האדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. הבנתי. כל החיים, לכל אחד מאיתנו יש מקום שבו אנחנו עבדים. חלק הוא עבד לכסף, השני לכבוד, השני לאיגו, כל אחד במקום שלו. זאת היא ההזדמנות שכל אדם יכול לבדוק את עצמו. עכשיו, איך עושים את זה? זה הכי מעניין. והגעת לבנך ביום ההוא. איך אתה מתחיל את המסע הזה? אתה מספר את הסיפור הזה ביום ההוא, ואתה אומר לו, אני יצאתי ממצרים בשביל הסיפור הזה. אם אני יוצא מעבדות, וזה רק בשבילי, אני עדיין עבד. מבינה? אני יצאתי ממצרים כדי שאני יהיה זה, שצריך לדאוג שאם יש עבד אחד בעולם, כולנו עבדים. עכשיו, איפה זה מתחיל, גילה? זה מתחיל בעולם שלנו היהודי. אבל אני רוצה לשאול שאלה. כן, בבקשה. באיזשהו מקום, את לא חושבת שאנחנו קוראים את האגדה ושומרים את המסורת, לא רק בגלל שאנחנו יהודים וזה המסורת שלא נשכח גם, באיזשהו מקום יש מסר שאנחנו צריכים לשמור שזה לא יקרה לנו עוד הפעם. כן, זה מה שאני רציתי להגיד. או, סליחה. זה בדיוק, מה, לא, לא, אל תגידי, זאת שאלה ממש לעניין. כי אנחנו שוכחים את ההיסטוריה שלנו, וזה קרה לנו כבר. לא פעם ולא פעמיים. הנה האמירה, את ענית עליה, הנה האמירה האמיתית. איך את רואה את עצמך כאילו את יצאת ממצרים, שאת האהבת, כאילו שאת יצאת ממצרים ביום הזה, בכל דור ודור, כי אנחנו חיים במצב כזה, שתמיד ישנם יהודים שהם עדיין במקומות שלא יכולים להיות יהודים.
ואם הם לא במקום שלהם, אז כולנו עבדים. ומה? איך אדם רואה את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים? הוא יודע שהוא יצא ממצרים, לא בשביל שהוא יהיה חופשי לגמרי. בתוך החופש הזאת, בתוך החופש הזה יש מגבלה שיש לך מחויבות לאדם שהוא עדיין עבד. ואיפה מתחיל המסע בבית? אנחנו היהודים צריכים לדאוג שאנחנו... לדור הבא גם. כן, עכשיו יש גם כל אמירה מאוד מעניינת של מה זה הניסים, איך זה שאין לנו ניסים היום. אני חושב יש לנו... ניסים כל רגע, אבל אין לנו את הניסים הגדולים כמו שהיו פעם. אין. מה יש לנו כן? יש לנו מסר של הניסים. כשאני אומרת קידוש ביום שישי, אני אומרת זכר לבריאה, שזה היה נס גדול, וזכר ליציאת מצרים. כל יום שישי אני זוכרת את הסיפור של יציאת מצרים, וגם אני זוכרת למה יצאתי ממצרים. אדם שיוצא לחופשי ורק חוגג את החופש שלו, לא. הוא עדיין עבד. ושזה כתוב בכל דור ודור, איך עושים את זה? יש מפה. קודם כל, תחזור לסיפור ותראה מה החופש שלך. אם החופש הוא רק בשבילך, אתה עדיין עבד. חנה לי, את מאמינה, אני מצטערת. לא, יש לי עוד משהו אחד קטן. נברי, כי הזמן שלנו נגמר. עכשיו, מה שרציתי לעשות זה לבוא, אני לא מאמינה שזה כל כך מעט זמן, אבל בסוף... אנחנו נעשה עוד שיעורים לכל חג. בסוף הסדר, החלק האחרון, חסל סדר פסח כהלכתו, ופתאום העבד מקבל את מה שאין לעבד. מהי עבדות שאין לך עתיד? יש לך רק הווה, אין לך עבר וגם עתיד. האגדה התחילה עם הלחמניה, אכלנו לחם עוני, עבדים היינו ונגמרת בשנה הבאה בירושלים. עכשיו, לחלק הזה קוראים נרצה. השורש של נרצה זה רק אם אתה רוצה. אז זה המסר של האגדה, שבחירה חופשית יש לאדם, אבל הוא צריך לשמוע את הסיפור כדי להבין מה זה להיות חופשי. חג פסח שמח. אני מצטערת, הזמן שלנו באמת, אני אגיד לכולכם, חג שמח. חג שמח. שלנו פסח באמת טוב, ושאלוהים ישמור את כל עם ישראל. מה אני יכולה עוד להגיד? חג שמח וקשר, חג של חופש. ברור, ברור. חג של חופש. חג שמח לכם, ובאמת שיהיה לכולנו טוב. שלום ולהתראות. שלום לך, חנה'לה, תודה רבה. שלום לך, גילה. תודה.